תני את הצוויידר, אני צריכה לחסות את אותו. אני לא אצלם שיעור, רציתי לצלם שיעור. אה, לא, חשבתי שאת רואה לי מסכים. בסדר? יאללה, מינה. מרים. סליחה. מרים. היא בשירותי. אבל, הטפים שהכנתי, חכה לשנייה, מה קרה? אתם מהרות? לא, אבל לא מחכים למאחרים. לא, אני לא מחכה, המרק שלי לא מחכה לי דקה. רגע, עוד לא הגיע המרק. ב-11:00. את תסודרי את זה. של הבנות, את ה... הלילה אחרי ארוחת ערב. טוב. אני רק רוצה להגיד לך משהו. תתחשבי בנו. הזיכרון שלנו כבר לא קשה. לא, אני עושה רק סיפורים, בדרך של סיפורים. טוב, אז אני לא מצלמת אתכם, אני מצלמת את הטייגה. ואני רוצה לספר לטייגה כאן. אני רוצה לספר לטייגה כאן שעכשיו יהיה לנו שיעור בהיסטוריה. היסטוריה של הצארים ברוסיה. היסטוריה של הצארים והצארינו. נוכחות, רגע, נוכחות טלמה ואילנה ומינה ודני וברחלה ומרים חסרה. המורה חדווה. הנה מרים הגיעה. או, מרים הגיעה. הכי רחב יש לך. ממש. ועכשיו תזמינו את הגברת רכבת, שהגעת כשהיסטוריה כי יש לה שתיים מתוך חמש. לגיאוגרפיה אולי היסטוריה כן יודעת. לא, גם לא שאלת אותה. איך קוראים לה? כן, כבר בררה את הכל. אוקסנה זה שאלה. אנחנו נתחיל מהסיפור שכבר הזכרתי רק חזרה קצרה, כי אתם כבר זוכרות, את פטר הגדול שמתחיל ב-1700. 1700, הילד הקטן חוזר מלימודים, בינתיים מנשיקו וחבר שלו בונה לו עיר חדשה בצפון, צוהר למערב, פתח לים הבלטי, ודרך שלא קופט במשך החורף, הוא ממשיך במסחר שלו. במהלך כל השנה האוניות נכנסות דרך הים הבלטי, דרך היבה, 74 קילומטר, קשרים נפתחים כדי שאוניות יוכלו לעבור ולהעביר סחורה ולהוציא סחורה, חגיגה גדולה. אבל פטר, שגם לא עבד, פטר בונה גם את הצי הימי הראשון של רוסיה בקרונשטאט שם, בגבול פינלנד. ב-1709 הוא מגרש את כל השוודים והפינים שהם זוכרים לו את זה למשך שנים. הוא מתחתן לא פחות ולא יותר עם הכובסת, לופחינה יובדיקינה. אמא שלו אומרת, פדיחה, משפחת רומנוב, אתה בני עושה כזה אימפרטור גדול עם הכובסת, שמנה גדולה. ואתם יודעים מה זה, דקולטה של אחת כזאת? וזה יפים בשעות חדשות. והוא אומר, כאשר אני הייתי במסע הכיבושים, היא, כל הכובסות היא השתנגרה, היא תמיד רגלה וסיפרה לי מנגדי, מתחת, פטר.